Rebbe, wir wollen sich mit Kasche sein zu dir. Rebbe, wir wollen sich mit Kasche sein zu dir. Rebbe, הריני מקשר את עצמי. רבא, הריני מקשר את עצמי. הנני מקשר נפשי, רוחי ונשמוסי לנשמע סדוני מוילי ורבי עם שאור הצדיקים לאור סקדושים ועם שאור הצדקוניות ועם אור סקדושות. הנני מקשר נפשי, רוחי ונשמתי. הנני מקשר נפשי, רוחי ונשמתי. ונשמת אדוני מורי ורבי. Rebbe, wir wollen sich mit Kasche sein zu dir. Rebbe, wir wollen sich mit Kasche sein zu dir. Rebbe, wir wollen sich mit Kasche sein zu dir. Rebbe, wir wollen sich mit Kasche sein zu dir. Rebbe, wir wollen sein mit Kasche zu dir. רבא, הריני מקשר את עצמי. רבא, הריני מקשר את עצמי. אוי רבא, הריני מקשר את עצמי. רבא, הריני מקשר את עצמי. הנני מקשר נפשי, רוחי ונשמוסי. הנני מקשר נפשי, רוחי ונשמוסי לנשמע סדוני מוילי ורבי עם שאור הצדיקים לאור סקדושים ועם שאור הצדקוניות ועם אור סקדושות. הנני מקשר נפשי, רוחי ונשמתי. הנני מקשר נפשי, רוחי ונשמתי. ונשמת אדוני מורי ורבי עם שאר הצדיקים והאבות הקדושים ועם שאר הצדקניות והאימהות הקדושות. Rebbe, wir wollen sich mit Kasche sein zu dir. Rebbe, wir wollen sich mit Kasche sein zu dir.
Rebbe, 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 wir willen sich mit Kasche sein zu dir. Rebbe, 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 wir willen sich mit Kasche sein zu dir. Rebbe, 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 הריני מקשר את עצמי. רבה, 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 הריני מקשר את עצמי. רבה, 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 הריני מקשר את עצמי. רבה, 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 הריני מקשר את עצמי. רבה, רבה, הריני מקשר את עצמי. מקשר נפשי רוחי ונשמתי. הנני מקשר נפשי רוחי ונשמתי. ונשמת אדוני מורי ורבי, הצדיקים והאבות הקדושים, ואם שאר הצדקניות והאימהות הקדושות. הנני מקשר נפשי רוחי ונשמתי. Rebbe, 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 wir willen sich mit Kasche sein zu dir. Rebbe, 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 wir willen sich mit Kasche sein zu dir. Rebbe, Rebbe, wir willen seine Kusche zu dir. Rebbe, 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 הריני מקשר את עצמי. רבה, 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 הריני מקשר את עצמי. רבה, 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 הריני מקשר את עצמי. רבה, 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 הריני מקשר את עצמי. Rebbe, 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 wir willen sich mit Kasche sein zu dir. Rebbe, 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 wir willen sich mit Kasche sein zu dir. רבה, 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 הריני מקשר את עצמי. רבה, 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 הריני מקשר את עצמי. רבה, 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 הריני מקשר את עצמי. רבה, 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 Rebbe, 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 wir willen sich mit Kasche sein zu dir. Rebbe, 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 רבה, רבה. Rebbe, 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 wir willen sich mit Kasche sein zu dir. Rebbe, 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 wir willen sich mit Kasche sein zu dir. רבה, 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 הריני מקשר את עצמי. רבה, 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 הריני מקשר את עצמי.